אני נמצאת פה היום בכיכר אתרים, אחד האתרים המפוקפקים של העיר תל אביב-יפו. גוש בטון שהונח על הים ומסתיר אותו מאלה שהולכים בעיר. כששמעתי שאחרי 40 שנה העירייה עומדת לטפל בכיכר המוזנחת, החלטתי להצטרף לדיון של ישיבת מועצת העיר בנושא. לאחרונה הוא עלו ספקות מהותיות לגבי זכויות בניין בעיר. ולשמוע מדוע חברת המועצה, ציפי ברנד פרנק, דורשת לעצור את התוכנית בדחיפות. מועצת העיר החליטה למעשה בחודש יולי החלטה שערורייתית לתמוך במחירת החניון, חניון כיכר אתרים, שזה חניון ציבורי, למכור אותו ליזמים. עיריית תל אביב מחזיקה ב-75% מהחניון, היזם מחזיק ב-25%, 23%, ולמרות זאת עיריית תל אביב החליטה להיפטר מחלקה בחניון הזה. איזה מין מגדלים אלה? מדובר במגדלים שמיועדים לעירוב שימושים, למלונאות ולדיור, מגדלים שבעיקר ישרתו אנשים עשירים מאוד מאוד. יש כאלה שמאומרים אפילו דירות רפאים של תושבי חוץ, לא תושבי העיר, כי מי יוכל לממן מגורים מערבית לירקון? אנחנו מודעים למחירים של דיור בתל אביב עצמה. ברגע שיאשרו בנייה של 40 קומות על כיכר אתרים, למעשה כל הבניינים ליד זה, כל המלונות ליד זה, יבקשו מאותו תוקף הגדלה או בעצם הגדלת אחוזי הבנייה ובנייה של קומות נוספות, וכל קו החוף של תל אביב עתיד להשתנות. מי שעוד נכחה בישיבה היא עורכת הדין גבי לסקי, נשיאת מרץ, שתחילה תמכה במחירת החניון ותוכנית המגדלים, אך בישיבה האחרונה הצטרפה למתנגדים. התוכנית בכלל לא עברה את הולחו"ף, את הוועדה לחוף ימי, מה שזה אומר שלא ניתן לבנות בקרבת החוף מבלי שיש חוות דעת מלומדת ומעודכנת לגבי הולחו"ף. על אף שבמהלך הדיונים בוועדה המקומית השאלה עלתה האם התוכנית עברו בולחו"ף, נאמר באופן חד משמעי שכן, כך בפרוטוקולים. זה תמוה שמאוחר יותר זה התגלה שאכן אף אחד לא פנה לבלחוף, התוכניות לא עברו את הבלחוף, ומלכתחילה רק בשל העניין הזה כבר צריכים לפסול את כל התוכניות. אני יושבת פה עם שני פעילים ותיקים, ליאור קיי וזהבה ארזואן, שהחליטו לקחת את המאבק הספציפי הזה צעד אחד קדימה ולהתארגן פעילות אזרחית משותפת של כלל מאבקי העיר. התושב לא יודע איך הוא מתנגד, הוא לא יודע בכלל מה הולכים לעשות לו ולשנות לו, ואז פתאום הוא מקבל איזושהי הפתעה. וזה בעצם המטרה שלנו פה, להגיד לעירייה, זה לא היזמים במקום ראשון, יש כאן תושבים, יש פה אנשים שחיים, ואתם לא רואים אותם. העירייה מצליחה בכל מיני טריקים לצמצם את המעורבות של התושבים למינימום. קודם כל העיר היא של התושבים. אנחנו לא נגד בנייה, אנחנו רואים שהבנייה צריכה להיות מתוכננת נכון. רציתי לראות מי יזם את התוכנית. חיפשתי את שמותיהם של היזמים, אמיר בירם ואריאל רוטר מחברת JTLV, כדי לנסות ולהשיג את תגובתם. להפתעתי גיליתי שהיזמים מעורבים בפרשה אחרת שעלתה לכותרות, היקב בראשון לציון. נשאלת השאלה, האם זו שיטה? וכך היא עובדת. מוצאים נכס ציבורי יקר ערך שלעירייה יש בו עניין מיוחד. מציעים עבור הנכס מחיר גבוה מהערכה השמאית ומזו שהגישה העירייה. מקורב בעירייה, קונים את הנכס. מבקשים להגדיל את עתודות הבנייה ב-50% לפחות, ולא מעבירים את התוכניות החדשות בוועדות הרלוונטיות. משיגים את אישור העירייה. המחיר הגבוה שהוצע עבור התוכנית הופך למחיר נמוך עבור הפרויקט החדש. מחברת JTLV נמסר כי חלקה של עיריית תל אביב בחניון כיכר אתרים נרכש בהתאם לשומת העירייה. כיכר אתרים לא הוחרגה מתוכנית המתאר העירונית שקובעת שמגבלת הקומות בכיכר תעמוד על 40, ושבתוכנית, באתר שלהם הוצגה מפורשות תוכנית המגדלים, ושייתכן שיש הדמיות שבהן רואים רק חלק אחד של הפרויקט, שלא כולל את המגדלים. שימו לב, זו ההדמיה היחידה באתר של חברת JTLV. כמו שניתן לראות, כיכר אתרים מתחילה בדיוק במקום שבו ההדמיה נגמרת. אז במקום כיכר אתרים שנמצאת כאן ממש מאחוריי, גוש בטון שננטש והוזנח במשך עשרות שנים והסתיר לכולנו את הים, אנחנו הולכים לקבל שלושה מגדלים ענקיים. את הים נראה מבעד לחריץ קטן, ואת המעבר אליו נעשה דרך מרכז קניות. יש פה תאוות בצע של העירייה, יש פה גזלה של הים, שהים תמיד ביטא משהו עממי, היה בילוי שווה לכל, שמקום שבו הוא גם העשיר וגם העני, בעצם שווי זכויות,
העירה הולכת לקחת את זה ולשים שם מגדלים שהשירים שישלמו מיליוני שקלים ישבו והים יהיה שלהם.